שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם התיאוריה של העתקות לינאריות, והפעם העתקה חד חד ערכית. בואו נתחיל. תחילה כהרגלנו, נזכר בתיאוריה. יש לנו v ו-u, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f. פונקציה t מ-v ל-u, נקראת העתקה לינארית עם t של u ועוד v שווה t u ועוד t v. t של Alpha u שווה לאלפא t u. והנה עוד דברים שכבר ראינו. העתקה לינארית מביא ל-V נקראת אופרטור לינארי, אם v, T מביא ל-U לינארית, אז 0 עובר ל-0 ו-D עובר ל-N. הגרעין של T זה אוסף כל הוקטורים ב-V ש-T שולחת ל-0 של U, נקרא קר-T, והוא תת מרחב של V. התמונה של t זה אוסף כל הוקטורים של u שקיים עבורם v ב-V, כך שtv שווה ל-u, מסומן עם t והוא תת מרחב של u. בשיעור הזה נדון בהעתקה לינארית, שהיא חד חד ערכית. אז הנה ההגדרה. יש לי v מ-u v ו-u שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f, ויש לנו t מ-v ל-u העתקה לינארית. עכשיו אנחנו מגדירים, t נקראת חד-חד ערכית, אם לכל tv ששווה ל-t u, נקבל ש-v שווה ל-u. אותן תמונות, פירושו אותם מקורות. או אם v שונה מ-u, אז t של v שונה מ-t של u. לקחנו שני מקורות שונים, קיבלנו שתי תמונות שונות. כמובן שזו אותה הגדרה בדיוק כמו של פונקציה, אז מה ההבדל? רק שאנחנו מפעילים העתקה לינארית על וקטורים. יהיו לנו עוד הבדלים, אבל את זה נראה עוד מעט. טוב, אז הנה דוגמה לפני הכל. בואו נסתכל על ההעתקה הלינארית t מ-r2 ל-r3 שמוגדרת על ידי t של a,b שווה שני a 0 ההעתקה שמלווה אותנו עם כל המושגים החדשים שאנחנו לומדים. אז כרגיל, אנחנו יודעים ש-t של 0,0 שווה ל-0,0,0,0 עובר ל-0, את זה כבר ראינו יותר מפעם אחת. אבל שימו לב, גם t של 0,1 יהיה שווה ל-0,0, כי כש-a שווה ל-0 יש לי 2 כפול 0, 0 ו-0. קיבלתי ש-T של 0,0 שווה ל-T של 0,1, אבל 0,0 לא שווה ל-0,1. קיבלנו שני וקטורים שונים עם אותה תמונה. שני וקטורים שונים עם אותה תמונה. מה זה אומר? נכון, זה אומר ש-T היא לא חד-חד-ערכית. הנה עוד מקרה. t של 1,1 זה כמו t של 1,2, תציבו 1,1 או תציבו 1,2 בנוסחה, מה תקבלו? 2,1,0. שני וקטורים שונים, אבל אותה תמונה. t של v שווה ל-t של u, אבל v לא שווה ל-u, ולכן הנה עוד מקרה כזה. במילים אחרות, t לא חד-חד-ערכית. מצאנו וקטורים שונים שהולכים לאותה לא תמונה. הנה משפט, איך אפשר לבדוק אם העתקה לינארית היא חד-חד ערכית? V ו-U מרחב וקטורי מרחבים וקטורים מעל אותו שדה F, T מביא ל-U העתקה לינארית, ככה מתחילים כל משפט או הגדרה בפרק הזה. אז T חד-חד ערכית, אם ורק אם קר T שווה ל-0, או דמקר t שווה ל-0. להגיד שמרחב וקטורי הוא מרחב האפס זה אותו דבר כמו להגיד שהמימד של המרחב הוא 0. שימו לב, זו קבוצה המכילה את וקטור האפס בלבד, ולכן זה מרחב האפס, ואילו האפס הזה זה המספר 0, כי מימד זה מספר. לא להתבלבל, למרות שכולם מסומנים אותו הדבר. אז לטעון ש... T חד חד ערכית זה קורה עם ורק עם, פירושו T חד חד ערכית הגרעין 0, הגרעין 0, T חד חד ערכית. ולכן זה יכול להחליף את ההגדרה. במקום לבדוק האם למקורות שונים אותה תמונה, פשוט נבדוק מהו הגרעין. ולבדוק מהו הגרעין יהיה לנו קצת יותר קל, ואת זה נראה עוד מעט. אבל בואו נראה רגע דוגמה. t של 0,1 שווה ל-0,0,0, את זה ראינו לפני רגע, זה אומר ש-0,1 שייך לגרעין. מצאנו וקטור ש שונה מ-0 שנמצא בגרעין, ולכן קר-T הוא לא מרחב ה-0. האפס. אהה, t הוא לא מרחב ה-0? לא זהו, זה מספיק לי בשביל לקבוע שהעתקה t היא לא חד-חד-ערכית. במקום לבדוק לפי ההגדרה, בדקנו לפי המשפט. בואו נראה את ההוכחה. כיוון ראשון, אני יודעת ש-T חד חד ערכית, אני רוצה להוכיח ש-CAR t שווה ל-0. אז איך אנחנו עושים את זה? לוקחים וקטור v שנמצא בגרעין ומראים שהוא חייב להיות 0. אם לקחתי וקטור מהגרעין כלשהו והוא חייב להיות 0, פירושו שבגרעין נמצא רק וקטור ה-0. v שייך לקר t, מה אני יודעת עליו אם כך? ש-t של v שווה ל-0. זו ההגדרה של הגרעין. מי נמצא בגרעין? כל הוקטורים שכשמפעילים עליהם t מקבלים את 0. v נמצא בגרעין, מפעילים עליו t ששווה 0. אבל רגע, ראינו כבר שגם t של 0 שווה ל-0. אהה, נתון לנו ש-t היא חד-חד-ערכית, ולכן? אם t של v שווה ל-t של 0, לפי ההגדרה, אם t של v שווה ל-t של 0, מה זה אומר כשהיא חד חד ערכית? ש-v חייב להיות שווה ל-0, ולכן v הוא 0. לקחתי וקטור v בגרעין, קיבלתי שהוא 0, זה אומר שהגרעין חייב להיות שווה ל-0. עכשיו נראה את הכיוון השני. ראינו כבר את הכיוון הראשון, הכיוון השני אומר שאם קר t שווה ל-0, אז מה אנחנו רוצים להוכיח? ש-T היא חד-חד-ערכית. איך נראה ש-T היא חד-חד-ערכית? כמובן, הפעם נצטרך להשתמש בהגדרה, אין לנו משהו אחר. אז אני יודעת ש-T של V שווה ל-T של U, להראות חד-חד-ערכית פירושו מה? להראות ש-V שווה ל-U. אז בואו נסתכל על הנתון, T של V שווה ל-T של U. נעביר אגפים, נקבל TV מינוס TU שווה 0. מה נעשה עכשיו? נכון, משתמש בלינאריות של t. פעם ראשונה שהלינאריות של, של t באה לידי ביטוי. t של v מינוס u שווה 0. TV מינוס TU זה כמו t של v מינוס u, וזה שווה ל-0. מה זה אומר? אה, אתה מציע לנו פה ש-v מינוס u זה 0. ממש צריך להיזהר. כשאנחנו יודעים ש-T של משהו שווה 0, הדבר היחידי שאנחנו יודעים לומר בוודאות זה שהמשהו הזה, במקרה שלנו V מינוס U, שייך לגרעין של T. האם זה 0 או לא? את זה בשלב הזה אנחנו עדיין לא יודעים. T של משהו שווה 0, פירושו המשהו נמצא בגרעין. עכשיו בואו נבדוק מה אנחנו יודעים על הגרעין. במקרה שלנו, אנחנו יודעים שהגרעין הוא 0, זה נתון לנו. ולכן, אנחנו באמת יכולים לקבוע במקרה הספציפי הזה, ש-v מינוס u שווה ל-0, ולכן, v שווה ל-u, וסיימנו את ההוכחה. אבל, באופן כללי, המעבר t של v מינוס u שווה 0, גורר v מינוס u שווה 0, הוא מעבר שגוי ופסול. תמיד תמיד זכרו. t של משהו שווה 0, קודם כל המשהו בגרעין. איך ממשיכים מפה? טוב, זה צריך לבדוק מה ידוע על הגרעין ומשם אפשר יהיה להמשיך. זהו, סיימנו להוכיח את המשפט ובואו נראה דוגמה נוספת. סעיף ראשון, t מהמטריצות n על n למטריצות n על n, ההעתקה לינארית או אופרטור ליניארי מוגדר על ידי t של a שווה ל-a ועוד a t. כבר ראינו את ההעתקה הזו בשיעור קודם. אנחנו שואלים האם t חד חד ערכית. זוכרים מה ראינו? ראינו בשיעור הקודם ש-a שייכת לגרעין אם ורק אם היא אנטיסימטרית. זוכרים? להיות בגרעין פירושות t של a שווה 0. A ועוד a A,T שווה 0. תעבירו אגפים, תקבלו a A,T שווה למינוס A. כלומר, זה אומר ש-A,T שווה למינוס A, אומר ש-A היא אנטיסימטרית. ולכן, A שייך לקרטי, אם ורק אם, היא אנטיסימטרית. <אם>, אם כך, קרטי לא שווה למרחב ה-0. אם קר T לא שווה למרחב האפס, זה אומר ש-T היא לא חד-חד-ערכית, ואין לי שום צורך למצוא שתי מטריצות שונות שהולכות לאותה תמונה. פשוט להראות את הגרעין. הנה סעיף נוסף, הראו שהעתקה ליניארית T מ-R2X מהפולינומים במעלה לכל היותר 2 אל R4 היא חד-חד-ערכית, כאשר T של A ועוד bx ועוד cx בריבוע, הפולינום הזה מ-R2X עובר ל-A ועוד B, A מינוס B, שני C, C ו-R4. טוב, איך נבדוק את זה? אנחנו רוצים לבדוק מי נמצא בגרעין. בואו נראה איזה פולינום מפעילים עליו T ומקבלים 0, 0, 0, 0, 0 שזה אומר שהוא נמצא בגרעין. אם נמצא משהו שונה מ-0 בגרעין, נדע ש-T לא חד-חד-ערכית. אם נקבל שרק ה-0 בגרעין, אז-T חד-חד-ערכית. אז בואו נראה מה יוצא פה. לוקחים פולינור, מפעילים-T, מקבלים את הנוסחה. רוצים לקבל מישהו בגרעין, צריך את הנוסחה להשוות ל-0 של R4. במילים אחרות, A ועוד B יהיה שווה 0, A מינוס B שווה 0, שני C שווה 0 ו-C שווה 0. או בקיצור, A ועוד B שווה 0, A מינוס B שווה 0, C שווה 0. פותרים את המשוואות האלה מאוד פשוטות, ומה מקבלים? נכון, A, B, C כולם 0. מסקנה? אם אני רוצה שהפולינום A ועוד BX ועוד CX בריבוע יהיה, נפעיל עליו T ונקבל 0, 0, 0, 0, 0, חייבים ש-A, B ו-C יהיה 0. A, B ו-C, 0, פירושו שכר T שווה 0. רק ה-0 נמצא בגרעין, ולכן T חד-חד-ערכית. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם המשך התיאוריה.